שלום לכם ושבוע טוב. שלום לך, אורלי, בן חיים קרמון. שלום. ברוכה הבאה, מזמן לא היית אצלנו פה. נכון. אורלי, קואוצ'רית, מנטורית, את הגעת עכשיו רחוק. מי שלא יודע, אורלי שלנו הולכת להרצות בגדול בניו יורק. כן. אורלי, כל הכבוד. תודה. ספרי לנו קצת. קודם כל תודה, גילה, על כל הפרגון והאהבה. כן, אנחנו בנות ישראל, בני ישראל, איך לא נפרגן אחד לשני? תודה. כן, אני נוסעת לניו יורק. בתחילת יולי. אני הולכת גם שם להעביר את הבשורה שלי, ולספר קצת על הדרך שעשיתי, ולתת כלים לכל אחד, איך הוא יכול בעצם לשפר ולפתח את החיים שלו. אז בואי תספרי לנו קצת, אם אנחנו עכשיו יושבים בהרצאה, יחד קצת, על מה את הולכת לדבר איתנו, אולי איזה כלי או שתיים, לא לתת לכם את כל, אתם צריכים לבוא להרצאה לשמוע אותה. נתחיל מזה שאני מאמינה שכל אחד יכול להיות התסריטאי, הבימאי והשחקן בסרט של חייו. עכשיו, כשאני התחלתי את החיים שלי לפני 48 שנים, נולדתי בירושלים, למשפחה חרדית. ההורים שלי התגרשו כשהייתי ילדה מאוד צעירה, הייתי בת 4. אנחנו נשארנו בחזקתה של אמא שלי, שהייתה אישה מאוד חזקה ואנרגטית, והובילה אותנו, כן. היא הייתה המנטורית. היא בעצם הייתה המנטורית הראשונה שאני פגשתי בחיי, ואני חווה לחוב מאוד גדול על הדרך הזאת שהיא העבירה אותי. וכשאני הייתי בערך בת 11 וחצי, 12, אמא שלי פתאום חלתה בוקר אחד, קמה בבוקר והיא לא ראתה. פשוט איבדה את הראייה שלה בלילה. וואו. והדרך שעשינו מאז, גם כמשפחה, עכשיו אני הייתי בת בחורה, לקחתי חסות על האחים שלי, גם כמשפחה וגם באופן אישי, האמונה הזאת שאין דבר כזה, שמשהו שאת מאוד מאמינה בו, ואני מתחברת אליו מאוד, אין דבר כזה, אי אפשר, וזה לא אפשרי. לכל בעיה יש פתרון יצירתי. אני אומרת, שאני שומעת אנשים אומרים, אני לא יכולה או אני לא יכול, אני אומרת, אני אגיד לכם, אין דבר כזה לא יכול, לא רוצה, לא מוכן כרגע, אבל אין דבר כזה. אין שום דבר שיצור ברצון. ואני יודעת שאנשים יבואו עם כל מיני סיבות למה אני לא צודקת במה שאני אומרת, ותבואו אליי ואני אוכיח לכם שכן זה ככה. הכל בידינו, הכל בידי הרצון. נכון. ואני חושבת שהסיפור שלי בעצם הוא הוכחה. נכון. שהקלפים שאלוהים חילק לך בתחילת הדרך, כל אחד מקבל קלפים. כן. מה שמשנה ורלוונטי זה איך אתה משחק איתם. נכון. כי אני פגשתי אנשים בחיים שלי שבאמת כאילו קיבלו לכאורה את הקלפים הכי יפים. אבל הם לא, בדיוק, הם לא ידעו, אתה פוגש אותם אחר כך, והם לא עשו עם עצמם שום דבר. אני קיבלתי עם אמא שלי את הכלים האלה, ואת ההבנה הזאת, קודם כל אצלנו בבית לא היה את המילה קשה. היא לימדה אותנו להשתמש נכון בשפה. לשפה יש משמעות מאוד גדולה. למילים. למילים. נכון, מילה שאת מוציאה מהפה זה... וואו. אני רוצה להגיד לך שאבא שלי לימד אותי, אבא שלי היה המנטור הכי גדול שלי. ועד היום, אפילו שהוא לא בחיים, הוא נשאר המנטור נכון. שלי, מעניין, לא? אבל תמיד אבל זה, וזה בא מהתורה שלנו, שהחיים והמוות בידי הלשון. והלוואי ולכל האנשים שעכשיו צופים בבית, תיקחו את המשפט הזה שאת אומרת, ויגידו לעצמה, וואלה, אני מתחיל לכבד את המילה שלי. נשאר, כן. אני מתחיל, נכון. אני נזהר במה שאני מוציא מהפה, גם כשאני ביני לבין עצמי. נכון, כי גם אי אפשר לקחת מילים בחזרה. נכון. אי אפשר לקחת מילים, הם לפעמים פוגעות. והבן אדם השני כבר שמע את זה. נכון. שמע. את יודעת, יש סיפור על מישהו שהלך רכיל, וסיפר איזושהי רכילות על מישהו. אז הוא בא לרבי ואמר לו, תגיד לי, מה לעשות? הוא אמר לו, תקשיב, לך, קח קרית נוצות, ותפזר אותם, תעמוד על גג גבוה ותפזר אותם. אמר לו, מה לא? זה השלב הראשון, הלך פיזר אותם בכל העיר. בא אל הרבי, אומר לו, ומה עכשיו? עכשיו הוא אמר לו, עכשיו תלך ותנסה לאסוף אותם. וזה מה שקורה לנו גם עם מילים או דברים שאנחנו אומרים, בטח אם אנחנו מרחלים על מישהו, אבל אתה זורק משהו ואתה, אחר כך זה מתפזר וזה מתגלגל. אי אפשר לקחת את זה חזרה. נכון.
אז אחד הדברים, הכלים שהיא נתנה לי לחיים בעצם, זה להשתמש נכון בשפה. אצלנו בבית, עם כל מה שעברנו, אף פעם לא השתמשו במילה קשה. היו משתמשים במילה אתגר. עכשיו, המילה אתגר היא מילה שיכולה לקחת אותך קדימה. כי אם אתה אומר קשה, זה כמו שתנסה לעלות על הר, ויש לך סק של אבנים כבדות בתרמיל. לא תוכל להתקדם הרבה. לעומת זאת, אם אתה משתמש במילה אתגר, אתה יודע שזה משהו שאתה יכול לעבור אותו. אז היא לימדה אותנו להשתמש נכון בשפה. והיא לימדה אותי כלי מאוד חשוב שאני מאמצת לחיים, ואני ממליצה לכל אחד, להבין שלכל דבר שאנחנו רוצים להשיג בחיים, יש רווח, אבל גם צריך לשלם מחיר. אני אומרת, לכל דבר יש מחיר. אתה חייב להבין את זה. נכון. אתה חייב לנסות להסתכל כמה מהלכים קדימה, קצת כמו באיזה משחק שחמט כזה. האם אני מוכן באמת לשלם את המחיר? כשאני הייתי בערך בת 12, אז הייתה לי שאיפה. אולי אבא שלך ואמא שלי, אבא שלי ואמא שלך, בטח היו מכירים. הם חשבו אותו דבר. בטוח, נכון? אנחנו, טוב. יש בינינו קשר מיוחד. כשאני הייתי בת 12, אני הצבתי לעצמי מטרה. אמרתי שאני רוצה להיות הבחורה הכי, כבת, עד אז לא זכו ביחידון התנ"ך העולמי, אף פעם נשים, רק גברים, גם אישה וגם הכי צעירה. שמתי את זה כמטרה. בת 12. הייתי בת 12. וואו. עכשיו, כל עוד שיחקתי, את יודעת, את הולכת לתחרויות, ואת הולכת לכל מיני חידונים וכו'. כל עוד זה נמצא ברמות הנמוכות, זה לא נמצא ברדאר של בית הספר. את עוד לא, את יודעת, בית יעקב, למדתי בבית יעקב. שיש הגדרות מאוד ברורות, שאישה לא יכולה לצאת החוצה ולהיחשף ככה. עכשיו, גם היה לי גב, כי סבא שלי, זיכרונו לברכה, היה הרב הראשי של העיר באר שבע במשך כמעט 50 שנה, הרב מישאל דהן. אז היה לי גב, ידעתי שאף אחד לא יעיף אותי מבית ספר על כזה דבר, אבל ככל שהתקדמתי, ואת מגיעה לחידונים, את מגיעה למקומות שכבר יש חשיפה ומתחילים לכתוב, אז אמא שלי לקחה אותי לשיחה ואמרה לי, תשמעי, כל עוד שיחקת ברמות, הכל בסדר. קחי בחשבון שברגע שתתחילי להיחשף יותר, המחיר של זה יהיה שיעיפו אותך מבית ספר. אז אני בלי בעיה בכלל. אתה בת 12, שיעיפו, כאילו, מה? שיעיפו. אז היא אמרה לי משפט, היא אמרה לי, אוקיי, עכשיו תקחי בחשבון גם שהחברות הכי טובות שלך, זאת שגרה מולך, היא תראה אותך והיא תצטרך לעבור את הכביש, כי אנחנו חיינו בחברה חרדית. בחברה החרדית אין מה לעשות, ברגע שיש הוראה, היא לא תסתכן את המעמד שלה, והיא לא ואני זוכרת שאז הבנתי שזה מחיר שהוא גבוה לי מדי. זה מחיר שאני לא מוכנה לאבד את החברות הכי טובות. יכול להיות שיש אנשים בבית שיושבים עכשיו ואומרים לעצמם, וואלה, פריירית, אני הייתי עושה את זה. וזה בסדר. כל אחד יש לו את הבחירה שלו. בדיוק. כי יש אנשים, כל אחד יודע מה המחיר שהוא מוכן לשלם, וזה היה מחיר שמבחינתי היה גבוה מדי. אז זה אחד השיעורים שקיבלתי ממנה, שיש מחיר ויש רווח. היא עודדה אותנו מאוד לפתוח עולם, להסתכל בגדול. אני נסעתי ללמוד בגיל 15, נסעתי ללמוד בשוויץ, בבית ספר בינלאומי, בפנימייה דתית, שהיא בעצם הוקמה על ידי הקהילה היהודית בלוצרן. בית ספר מדהים שקיבלתי ממנו המון. הקהילה היהודית בלוצרן פתחה אותו אחרי מלחמת העולם השנייה. צערי הרב, זה נסגר לפני משהו כמו 10 שנים. והמטרה היא לקחת סטודנטים שזיהו בהם יכולות מנהיגותיות מכל מיני קהילות בעולם, ולחבר אותם בגילאים הצעירים. חוויה מדהימה, הייתי שם 2 שנים, זה פתח אותי לעולם הגדול. פיתחתי שם את כל העולם, כל היצירתיות שלי, לחשוב באמת בצורה מאוד מחוץ לקופסה. שם אני חושבת זה היה המקום שכל היום היינו צריכים לחשוב אחרת. זה גם משהו שקיבלתי מהבית. כל היום, את רואה איזושהי בעיה? תחשבי, איך את יכולה? איך את פותרת אותה? כי לכולנו יש נסיבות חיים. כולנו מקבלים, את יודעת. אבל אחד הדוגמאות שאני הכי אוהבת לבן אדם שידע לצאת מהמצב, זה דוגמה יוסף. אם אנחנו לוקחים את יוסף, תחשבי, שמו אותו בכלא. נכון. ולאן הוא הגיע בסוף? לטופ. נכון. כי הוא מצא את דרכו בנסיבות הקיימות. ולכל אחד יש את הנסיבות שלו. כל אחד שעכשיו יושב בבית ורואה את הזה, אומר לעצמו, זה גם לא להתמרמר. גם לא להתמרמר. את יודעת, הרבה אנשים, אבא שלי אומר לנו,
לא, לא לרחם על עצמך. וואו. אם אני הייתי אומרת, וואו, למה לי זה קורה ולמה זה, והוא אומר לי, מה, את עוד פעם מרחמת על עצמך? כאילו, אין דבר כזה רחמים על עצמך. וואו. וזה דבר מאוד חשוב, וזה נכון. דבר שאני למדתי, אני, לא, אני, לא לרחם על, לקום ולעשות וואו. מה שצריך. לקום ולעשות מה שצריך, וממש לא לרחם. אם אתה לא יודע מה לעשות, לקחת עזרה, לבקש כלים, לקבל את העזרה מסביב, ולעשות את זה, אבל לא לשבת ולהיות, you know, להיות, שיהיה לך מרירות על, ה, על, על הקלפים שקיבלת. וואו, עכשיו אמרת משהו שצא לי לא מזמן לפגוש מישהי בת 50 בערך. והתחלנו לדבר, ואני מסתכלת עליה, ואני אומרת, אישה מאוד אינטליגנטית. כאילו, והיא לא עושה עם עצמה כלום. שבת בבית, מגדלת ילדים. ואני מסתכלת עליה ונשאלת. שזה דרך אגב, זה גם בסדר. אם הבן אדם בוחר את הדרך הזאת, זה גם בסדר, לגדל ילדים זה מקצוע, אני חושבת שזה קשה. אחד המקצועות הכי חשובים. קשה. ואני מורדה כובע לאנשים שזה המקצוע שלהם, לגדל את הילדים. נכון. אם היא בחרה את זה. בדיוק. עכשיו אנחנו מגיעים לנקודה. לבחירה. יפה. אם זאת בחירה, אני רואה אנשים שמגיעות, את יודעת, עושות מהילדים, זה מעולה, אם זאת בחירה. Yeah. אבל אם כשאני שואלת אותה, ואנחנו מדברות, אז היא אומרת לי, וואו, הכל זה בגלל ההורים שלי. אני אומרת לה, מה זאת אומרת? היא אומרת לי, אם לא היו לי הורים כל כך גרועים, הייתי היום עורכת דין או רופאה. אני אומרת לה, רגע, אני רוצה להבין משהו. עד איזה גיל היית בבית? עד גיל 18. עד כמה את היום? 50. כאילו, 32 שנה. מה עשית בחיים? מה עשית עם החיים שלך? כאילו, אתה לא יכול לקחת את השנים הראשונות שלך, גם הן הכי קשות, ולהגיד, זה הסיפור של החיים שלי. יש לנו הרבה סיפורים שילדים יצאו מבית של שיקורים ולבית של סמים וזה, ויצאו ועשו מעצמם חבל על הזמן. עורכי דין ורופאים ולקחו, לא משנה מה, אבל יצאו לדרך טובה. אני איתי, כשלמדתי משפטים, היה אחד כזה סיפור שכולנו, וואו, התפעלנו והתלהבנו מהדרך שהוא עשה. היה לו רצון. היה רצון. היה רצון. אני יכולה להגיד שאני עזבתי את העולם החרדי בגיל 18, בלי תעודת בגרות. הגעתי לגיל 25, כבר עשיתי תואר ראשון ותואר שני. כי רצית. רציתי, ובגיל 30, גם היה לי תואר במשפטים, והייתי עורכת דין. זאת אומרת, אתה לא יכול לתת לסיפור חיים שלך לנהל אותך. ברור שלא. אתה צריך להיות גדול יותר מכל נסיבות או סיפור. נכון. אז אם אני חוזרת לסיפור שלי, כשהייתי בערך בת 15, נולדה לי אחות, אמא שלי התחתנה בפעם השנייה, נולדה לי אחות. גם לחרדי? בעולם חרדי? חרדי מאוד, נטורי קרתא הוא היה. מאוד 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 חרדי. לאט לאט גילינו את זה, הוא בעצם היה גר צדק. מישהו שהתגייר, והוא פשוט לא ידע לקחת את הדת וקצין אותה. מהר מאוד הם התגרשו, מהר מאוד. ואז עוד דלק כמובן נשארה בחזקתה של אמא שלי, ואנחנו שלוש בנות גדולות, אח ואודליה. ואמא שלי בעצם גידלה אותה, היא הייתה מנהלת של הבית, לא ראתה, לא כלום, אבל ניהלה את כולנו, חבל על הזמן. ואז כשאודליה הייתה בערך בת 3, אני הייתי פלוס מינוס בת 18, נסענו לבוסטון, נסיעה שחיכינו לה המון המון זמן, למומחה לעיניים. עכשיו, כל השנים האלה שהיא לא ראתה, שזה בערך היה משהו כמו 6-7 שנים, התחתנה באמצע, הביאה ילדה, היא הייתה הולכת לישון כל ערב, בידיעה שלמחרת בבוקר היא קמה רואה. ככה היא הייתה חיית החיים שלה, וזה היה מעולה. היא הייתה קמה בבוקר, אומרת, היום אני לא רואה, לא נורא, מחר אני אראה. כאילו, המון אופטימיות, שמחת חיים, משהו מאוד מיוחד, היה בה איזשהו קסם, ואנשים היו נדבקים אליה כמו מגנט, אני חושבת שהדוגמה הכי טובה זה החברות שלי, שכשנסעתי לשוויץ, הן היו ממשיכות לבקר אותה, ובהתחלה הייתי כאילו אומרת, וואי, איזה חברות טובות יש לי, מבקרות אותי, שולחות לי תמונות, מכתבים, וחשבתי... בגלל אמא שלה, לא בגללך. בדיוק. אחר כך, כשחזרתי ארצה אחרי שנתיים, פתאום הן היו ממשיכות לדבר, אומרות לי, היי, נכנסות לדבר איתה. זה היה פשוט מדהים, אמרתי, וואלה, כאילו. אז נסענו לבוסטון. ובבוסטון היא הושפזה למשהו כמו שבועיים, ובדיקות, ו-MRI, וצילומים, ובדיקות, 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 ובדיקות. ואז הגענו לשיחה האחרונה עם הפרופסור המכובד, ואז הוא אמר משהו, שאני מעבירה כאן מסר לכל מי שנמצא בעולם הרפואה, לעולם לא להגיד את המשפט הזה.
הוא אמר לה, תראי, עברתי על התיק הרפואי שלך, ואת לעולם לא תחזרי לראות. לעולם לא. עצב הראייה נפגע בצורה כזאת, שאין סיכוי. עכשיו, הוא היה צריך להגיד לה את הכל, עם משפט אחד, שמי, ראיתי ניסים, או משפט כזה שנותן תקווה, להסביר את הסיטואציה, אבל לתת לבן אדם איזושהי תקווה. איזה ניצוץ, כן. ניצוץ. אבל האם זה נכון או לא נכון? כאילו, את יודעת, זה... כי אני גם באה מהעולם הזה, והאם זה נכון לתת ניצוץ שאין בו, אולי לתת לבן אדם, כאילו, בן אדם יודעים שאין לו סיכוי, ואין לו הרבה זמן, אולי לתת, במקום לתת לו ניצוץ, לתת לו זמן לסדר את החיים שלו, להגיד, להתראות, להיפרד, כאילו זה, אני לא יודעת, אני עומדת על זה גבולי. אני אגיד לך מה, אני אגיד לך משהו, אפשר לתת לבן אדם גם, את שואלת בעצם על מצבים סופניים, שאנשים הולכים לאבד את החיים שלהם. צודקת, צודקת, בוא נעבור על זה. אז, לא, לא, דרך אגב, זאת שאלה מצוינת, כי זה בעצם מעלה את הנושא של התקווה. של הניצוץ, כן. אני חושבת שכשלאנשים יש ניצוץ, גם הפרידה היא באה ממקום אחר. זאת אומרת, הניצוץ הזה של, אז זה לא, תשמעי, אני פגשתי מישהי שנתנו לה 4 חודשים לחיות, והיא נפטרה אחרי 8 שנים. כן, זה גם... את מכירה אנשים כאלה? כן. כי יש שם איזשהו ניצוץ שעכשיו אני הולכת לחיות את החיים שלי באמונה ובאהבה ובכיף. והוא בעצם לקח לה, את יודעת, הייתי פעם... לקח לה את כל התקווה. לקח לה את התקווה. עכשיו, הייתי פעם בהרצאה על מה זה ערכים. והמרצה שם אמרה שערכים, אם הם לא מתקיימים בחיים שלנו, בא לך לשים לעצמך כדור בראש. ישבתי שם ואמרתי, וואלה, לאימא שלי היה ערך של אופטימיות. וואנס, לקחת לה את הערך הזה... אז שוב, היא כלפי חוץ, הכל היה בסדר, אבל משהו שם, בתקווה הזאת, היא נפגם. היא משהו כמו 3-4 שנים לאחר מכן היא נפטרה, ובעצם נשארנו אנחנו, אני הייתי בת 22, אחות בת 21, אח בן 20, וילדה בת 7.5, אודליה. שהיא אהבה מאוד מאוד גדולה שלי. אהבה, יש בינינו חיבור... ואז אני יצאתי למאבק מול אבא שלה, שנמנע על חוגי הנטורי קארטה, מתוך אמונה והבנה שזה הכי נכון עבורה, לא עבורי. אני לא, לא צריך לקחת אותי, כי הייתי מאוד קשורה אליו, והיא הייתה אהבה מאוד גדולה שלי, אבל חשבתי שזה מה שנכון עבורה. ויצאנו למאבק מאוד קשה, כי זה לא רק הוא, זה כמובן שמימנו אותו, היה לו עורך דין הכי טוב, שהיה מאוד אגון. אני לא יכולה להגיד על העורך דין שלו, היה פצצה, אבל מאוד קשה מולנו, אבל הוא היה אגון. הוא היה עורך דין שלו, לא שלה. הוא היה עורך דין שלו, לא, אני לקחתי עורך דין שהייתה מקסימה, והבינה את הסיטואציה, וזה היה תהליך משפטי. והיה מאוד קשה, תשמעי, זה אבא וזה אחות, יש פה, אבל בסופו של התהליך, בית המשפט החליט שהיא צריכה להיות בחזקתי. נתתי לו את הזכות לפגוש אותה ולהכיר אותה וכולי, הוא לא מימש את זה. היה ביניהם במשך השנים איזשהו ניתוק. והיא התחתנה, הלכה ללמוד וכולי, וכשאני הייתי... ואת גידלת אותה. ואני גידלתי אותה. אהבה מאוד מאוד גדולה, שיש לנו קשר מדהים. היום נשואה, היא אימא לחמישה ילדים. וואו. כן, היא לקחה את כל מה שהיא קיבלה בילדות, את כל האהבה והחום, והיא היום עוזרת לאנשים שהם פגועי נפש להשתלב בחברה, לקחה את זה כמשימה. ולפני משהו כמו 8 או 9 שנים, היא כבר הייתה אישה נשואה, עם תינוקת ובהיריון. דרך בעלה, בעלה היה איתו מישהו בצבא שמכיר את הסיפור של אבא שלה ממאה שערים. עכשיו, אני באותה תקופה ניסיתי להביא ילדים לעולם, והייתי המון שנים בטיפולי פוריות, המון המון שנים, וניסינו וניסינו וניסינו, וכבר התחלנו לחשוב על אימוץ, והתחלנו לחשוב על כל מיני פתרונות. ואז היא באה אליי, והיא אמרה לי, תראי, אבא שלי רוצה לפגוש אותי. מה את אומרת? האם זה בסדר מבחינתך? אמרת, ברור שזה בסדר. הכי לגיטימי בעיניי שילדה סקרנית ורוצה לפגוש את אבא שלה. אני גם מעולם לא הייתי זאת לא אפשרה את הקשר הזה. אמרתי לה, אבל את יודעת מה, אודליה? יש לי בקשה. כשאת פוגשת אותו, תבקשי ממנו סליחה. סליחה מעומק הלב.
על זה שבטח בראייה שלו ובמשקפיים שהוא מרכיב, אני גזלתי ממנו את הילדה שלו. אבל לא עשיתי את זה כי רציתי שלך יהיה טוב. אז היא הלכה לפגישה, היא הגיעה עם בעלה והתינוקת, והוא רואה אותה בהיריון, והיא שמרה על הדת, והיא נשארה דתייה, שזה גם היה אתגר בשבילי, איך אני מגדלת ילדה דתייה, שאני כבר עזבתי את הדת, אבל הרגשתי שזאת מתנה שקיבלתי מאמא שלי, מתנה מאוד מאוד גדולה, הילדה הזאת. אני חייבת לעשות שימוש לפי מה שאמא שלי הייתה רוצה, ולכן היא נשארה במסגרת דתית. והיא יצאה מהפגישה ואומרת לי, אני חייבת לבוא אלייך. אמרתי לה, נו, דברי בטלפון. לא, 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 אני חייבת. ואז היא באה והתחילה לחבק אותי ולחבק אותי ולנשק אותי. אמרתי לה, נו מה? אז היא אומרת לי, תראי, הוא מאוד התרגש לראות אותי. הוא התפעל ממה שיצא ממני. וכשאמרתי לו, הוא אמר, ברור שאני סולח לה, תראי מה יצא ממך. אז הוא אמר, משפט, לא רק שאני סולח לה, אני גם מתפלל עבורה. עכשיו תראי, נסתרות דרכי האל, ואני לא יכולה להסביר מה קרה, אבל עובדתית, בטיפול שלאחר מכן, שהיה חודשיים לאחר מכן, נכנסתי להיריון עם הבן הבכור שלי, שהוא היום בן 8 עוד מעט, איתן. אז את יודעת, לסליחה, יש כוח מאוד מאוד גדול. ודאי. אם אנשים היו יודעים שהם משחררים מעצמם, את זה... יודעת, אבל הסליחה, אני חייבת להגיד לך, כי אני כל כך בפנים זה, הסליחה הכי חשובה זה הסליחה לעצמנו. אנחנו חייבים לסלוח לעצמנו, כי אם אנחנו לא סלחים לעצמנו, זה הסתימה, אנחנו לא יכולים להמשיך בדרך. וואו. אם את לא סולחת לעצמך, את לא יכולה לסלוח לאף אחד. את יכולה להגיד אני סולחת, אבל ממש לסלוח לבן אדם, זה רק ברגע שאת שלמה עם עצמך, וסלחת לעצמך. זה לא קל, זה דרך מאוד קשה. אמרת עכשיו משהו כל כך חזק. אמת, אבל. כל כך מעט אנשים מבינים את המשמעות הזאת, של האהבה העצמית הזאת, של הסליחה. לקח לי הרבה זמן להגיע לזה, שלא תחשבו שמהיום שנולדתי זה... אז הייתה לי דרך מאוד קשה להגיע לזה, אבל אני עשיתי את הדרך הזאת. וואו. יאו. ועכשיו, את בעצמך מנטורית, את בעצמך... אבל את יודעת, כל... את המנטורית שלי, אבל כל מנטור צריך מנטור. נכון, נכון. את המנטורים הכי גדולים צריכים מנטור. הנה. כי אנחנו טובים בשביל כולם, אבל שמגיע לעצמנו, זה אף פעם לא ככה. לגמרי. אבל אני הקשבתי למנטורים שלי, ולקול הפנימי שלי, ואני עשיתי את הדרך הזאת. וגם אני הקשבתי למנטורים שלי. אני עוד בדרך הזאת. אני עוד שמה. כן, את יודעת, לפעמים אתה צריך רק שמישהו יזרוק לך מילה, אבל אתה צריך לדעת לקחת את זה, ולהגיד לעצמך, וואלה, עכשיו אני צריך לעשות מסלול מחדש. אם מישהו לא מקשיב, הוא פשוט מאוד לא מוכן. כן. אז בינינו הייתה איזושהי שיחה לפני איזה משהו כמו שנה, ואני עשיתי מה שנקרא לחשב מסלול מחדש עם החיים שלי, לכן אני באמת יוצאת, פורצת עם ההרצאות שלי. אני כל כך גאה בך. ישראל, אני רוצה להפיץ את הבשורה לעוד מקומות, ועוד דבר שאני עכשיו עושה, אני פתחתי חברה, שמה שהיא עושה, היא מייצגת חברות וארגונים בטורונטו, חברות וארגונים מישראל שצריכים שיהיה להם כאן נציג, ואם זה עמותות שרוצות לגייס כספים, ואם זה חברות שבעצם רוצות להפיץ את הבשורה לישראלים, החלטתי לנצל את מה שאת יודעת, אני יודעת לעשות הכי טוב. נכון. אז זה אחד הדברים שככה, החלטתי לעשות מה שנקרא לחשב מסלול מחדש, שכל אחד צריך לעשות. אחת לכמה זמן, לעצור ולשאול איפה אני נמצא, ולאן אני רוצה להגיע, ולפעמים צריך לעשות קצת, את יודעת, התאמות. צריך לעשות שינויים בחיים, זה לא לפחד. לא, וואו. זה קל להגיד, אבל זה הפחד הכי גדול שלי, הכל לשנות דברים. זה קל לנו, אבל זה מאוד קשה. כי רובנו נמצאים, אתה יודעת, בבית עם המשפחה, ונכנסים לאיזה נוחיות, נכון. או נוחיות של ביטחון, שלא רוצים להפסיד את זה, וזה לא כל אחד יכול לצאת מזה, מהמסגרת הזאת. אורלי, הזמן שלנו עוזל, אני כל כך מודה לך למה שאת, המסרים שאת נותנת. דבר שני, שאת יצאת לדרך, ואת הולכת להרצות בגדול, וזה רק התחלה. תודה. אחרי שתעשית את הסיבוב בעולם, תחזרי לנו לטורונטו ותתני לנו גם כן את ההרצאות.
וזה מאוד חשוב, מאוד חשוב, לא רק לקהילה, בכלל לעולם, לתת, לשנות את העולם לדברים קצת יותר טובים. תודה שהזמנת אותי. את מהממת. את חייבת לחזור, אבל אחרי שתחזרים מניו יורק, אנחנו רוצים לדבר איתך ולראות. ואם באמת, אם אתם בבית, יש לכם שאלות, רוצים נושאים, רוצים לדעת דברים, תרימו טלפון, תשלחו לנו אימייל, ואנחנו נביא לכם את זה. תודה, גילה. תודה לך, אורלי, ובהצלחה. תודה. ותחזרי לנו בקרוב. ואני אגיד לכם באמת שלום ולהתראות בשבוע.